בסוף 2004 התרחש הצונאמי במזרח הרחוק. מטיילים ישראלים רבים שבילו בחופים הקסומים של תאילנד מצאו את עצמם בלב ליבו של אסון טבע. גם בני הזוג שרה ודוב גורן היו ביניהם, ומה שחוו מלווה אותם עד היום. יצאנו בשייט מפוקט לאי קופיפי. איך הייתה האווירה בספינה? נחמדה ועליזה, והיה מאוד נחמד, והים היה שקט, והנוף משגע. זה היה הדובדבן שבטיול. מדוע? המקום אי יפהפה. השמש זרחה, הים שקט, גלים, ישבנו על הסיפון העליון להסתכל. התחלנו לרדת מהאונייה, חלק מהקבוצה הספיקה לרדת, ועמדנו עם המדריך וחיכינו לשאר שירדו. ופתאום המדריך, שהפנים שלו היו לים, אמר לנו, המים עולים וזה לא גאות, בירכו. ודובי היה על הספינה? כן. התכופפתי לקחת את התיקים, היו לי 3 תיקים, ולא הספקתי. כמו שהתכופפתי, הנחשול של המים דחף אותי ליבשה, ניסיתי להאחז בעץ פפאיה, ובא נחשול מהצד השני, והחזיר אותי למים, לים. הייתה המון פסולת של מה שהים הביא מהארס בחוף, וראיתי משקוף של דלת, שמתי אותו מתחת לבית השחי, וככה צפתי. כשאתה היית בספינה, אתה ראית משהו מכל זה? הספינה התרחקה מהחוף, איזה 300-400 מטר, ואנחנו ראינו את הגלים שהם באים והורסים את כל מה שיש על החוף. מה חשבת באותו רגע? כשאתה מסתכל על זה, אתה לא חושב על כלום. לא חשבת על שרה? היה לי ברור שכל הקבוצה שירדה ברחה, וזהו. איפה שרה? ידם, איפה אני יודע? תסתכלי מה זה. הנה שבתאי, תקרא לה. הוא לא יכול לקרוא. שרה, את כשהיית במים, את קיווית שדובי יבוא להציל אותך? הייתה לי הרגשה שדובי יבוא להציל אותי, וכל הזמן צעקתי הלפ, עזרה, ודובי. מה ראית סביבך? ארס, ראיתי איך שמלון קורס ונופל כמו בסרטים, המון לכלוך, המון דברים שהים הביא איתו. את נפצעת? כן. איפה? קיבלתי מכות בכל הגוף, וכנראה שמכה חזקה ביותר הייתה ברגל, כי היה לי נמק בברך. האם איזה שהם אנשים נפגעו בצונאמי הזה? 2 נשים מהקבוצה שלנו טבעו, מצאו את גופותיהם. המשפחה באה מהארץ וזיהו אותם לפי טבעות ולפי בגדים. איך ניצלת בכלל? שמעתי לידי שאדם מתניע את המנוע של סירה, וצעקתי, והוא שמע אותי והעלה אותי על הסירה והעביר אותי לאוניות שאספו את כל הניצולים. אנחנו 2 שעתיים היינו בים וחיכינו לראות אם לא יהיה נחשול נוסף, ואחר כך חזרנו לפוקט. ספינה על יד הספינה ששרה עמדה, הייתה הספינה שאני הייתי. וואו. אף אחד לא ידע כמובן שום דבר, וכשבשלב מסוים אמרו שמי שרוצה יכול לרדת אל החוף, ירדתי אל החוף, חיפשתי לראות איפה הקבוצה ואיפה שרה. מה הייתה הרגשה שלך? לא חושב על הרגשה, אני מחפש את האנשים ואני לא מוצא אותם. אחרי 2 שעתיים שהסתובבתי על החוף וראיתי שאין, אז התחלתי לחפש איך חוזרים לפוקט, למלון. היה לי ברור שהקבוצה תגיע למלון, כי שם מסמכים, שם כל הדברים. איפה נפגשתם? רגע המפגש. הרגע המפגש היה ב2 שלבים. השגריר ביקש ממני שאני אעשה רשימת נוכחים, והיו חסרים לי 3. 2 אנשים שנהרגו ודובי. וזה היה במשרד הנסיעות, ששם ריכזו אותנו למחרת. ודובי הגיע למלון שהיינו לפני הצונאמי בפוקט,
ואמרו להם שמי שיגיע, שיצלצל למספר הזה. והוא הגיע וצלצל, ומי שהרים את הטלפון זה הייתי אני. מה? ישנו שם, לא, ישנו שם, שלחו אותנו לחברת נסיעות, זה גם כן סיפור. שנינו התפרצנו מבית. ושנינו התפרצנו מבית. בראבו! שאלוהים איתנו. איזה מלון נמצא? הקבוצה נפגשה שנית למחרת כעבור 22 שעות באחד ממשרדי חברת הנסיעות במשרדים שלהם. לאחר שאת ה-22 שעות כל אחד עבר במקום אחר. היינו מבולבלים, לא ידענו כלום, לא ידענו על התופעה הזאת, וכל אחד סיפר מה עבר עליו. היה איזה ויכוח בקבוצה אם להמשיך בטיול או לא? הנושא הזה לא הגיע לדיון בכלל. שמענו שאל על נותנת אפשרות לחזור, אבל לא היה את הכוח הנפשי לקום. היה לי יותר נוח שהמדריך אמר, עכשיו נוסעים לכאן, עכשיו נוסעים לכאן, שניצלנו בנס. אפשר להגיד שנולדתם מחדש? כן. תמשיכו לנסוע למקומות כאלה? אסון כזה אני מקווה שלא יהיה פעם שנייה. נכון. אז אנחנו ממשיכים לטייל. וכמה שאני רואה יותר סרטים על זה, אני רואה כמה שהנס היה גדול.